חברת התעופה הרוסית אירופלוט מגדילה את פעילותה בישראל ומ5 טיסות לשבוע. לפני 5 שנים היא עוברת ל5 טיסות ביום ועולה למקום השני מבין חברות התעופה הפועלות בישראל. אירופלוט חגיגה 5 שנות פעילות בישראל, ובטקס שנערך בנמל התעופה בן גוריון אמר אפרים פורטיס, מנכ"ל אופן סקאי שמייצגת את החברה, נוסף על 36 חברות תעופה זרות בארץ, כי אירופלוט עתידה בקרוב לחזור ולבצע טיסות ישירות לאילת. המשמעות היא שיותר תדירויות יביאו לנושא הישראלי את מאות היעדים של אירופלוט דרך מוסקבה ביתר convenience, ביתר נוחיות. המשמעות היא שאנחנו צועדים לקראת להיות אחד מה3 חברות תעופה הגדולות ביותר בישראל, ועוד משמעות להחזיר עטרה ליושנה ולהביא גם את הרוסים לאילת, ואני עושה את כל המאמצים עם משרד התיירות הישראלי ובעזרתו להביא את המסר הזה להנהלת אירופלוט שנחת. קודם לכן אמר המשנה למנכ"ל אירופלוט ג'ורג'ו קרגליאלי כי ישראל היא אחת התחנות החשובות והמתפתחות של החברה. אנחנו מרחיבים את הפעילות שלנו בארץ הנפלאה הזו ומטיסים מכאן אלפי נוסעים אל המזרח הרחוק וצפון אמריקה ואפילו אירופה. כאמור, אירופלוט תבצע 5 טיסות בכל יום מנמל התעופה בן גוריון למוסקבה, ובקרוב גם בקו מוסקבה אילת.